לפני כל חתונה יש שתי מסיבות ממש חשובות, מסיבת רווקים ומסיבת רווקות. לופט אחד, 2 חדרים, הבנים נגד הבנות. איך ההרגשה להיות לקראת מסיבת הרווקים היחידה בחייך והאחרונה? מצוינת, נהנה עם כל החברים, ורק שימשיכו ככה, גם החבר'ה. מה אתה מצפה שיהיה היום בלילה? יהיה שמח, יש הרבה אלכוהול, שתייה, אוכל, חבר'ה נהנים, ויהיה טוב. את יודעת מה הולך להיות היום בערב? מסיבה קטלנית. את יודעת מה בתכנון? האמת שלא, הכל הפתעה. פרח ארגנה, הכל סדרה, כל החברות כולם עזרו, הכל ככה תקתקו, אני אורחת. למה בכלל לעשות מסיבת רווקים? זה משהו כמו, את יודעת, יש רווקות, יש חיי נישואים, צריך לעשות משהו קצת שישבור את השגרה ואחר כך אנחנו חיים. מה, זה סוג של קדם מסיבה כזה או שיש לזה משמעות של מעבר? לא, אין משמעות של מעבר יותר מדי, פשוט עוד חגיגה עם החברות, הזדמנות. איך מארגנים כזה ערב מושקע ומהמם? לא ישנים, לפחות 3 שבועות, וזהו. זאת התוצאה, אבל היא שווה את זה. כמה זמן לוקח לארגן כזה ערב מטורף? יומיים. יומיים? שעתיים. יש קריוקי, יש משחקים. איזה משחקים? וואי. לא, אז יש לנו קלה, בת ישראל חסדה וצנועה, אז אנחנו לא נתפרע. כאילו אין איסורים, מה שקורה היום מותר. יש איסורים, יש איסורים. אין. הכל מותר. מה האיסורים? צפניות, עניינים, זה בעיה. על מה אתה מדבר? לאף אחד אין מושג? יש לך מושג? מה מושג לגבי? חשפניות, משהו? לא יודע, אני לא מכיר, אני לא חושב שיהיה חשפניות, אסור. מה הדבר הכי חשוב במסיבת רווקים? שהאישה לא תדע. בדיוק. בנות, מה נראה לכם קורה שם בחדר השני אצל הבנים? לפי הרעש. אני חושבת שבנים יודעים לדאוג לשתייה ולשתייה ולשתייה, ובנות יודעות לדאוג לאוכל ואוכל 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 ודיאט קולה, העיקר.